טוב, שבוע טוב לכולם. אנחנו לומדים קדושת הדבור האמצעי, קודש הקודשים, ספר דרך חיים, שער התפילה, פרק צדיק ה'. צדיק ה' או צדיק ד'? צדיק ה', כן. אז שיעור שלישי כבר בפרק. ואם כן, כל חלקי מדרגות העונג בחדווה שיש לו אחר כך במילואו, שימולא לו רצונו וחפצו, אינו רק לפי ערך התשוקה והתאווה שהיה לו באותו דבר שרצה וחשק בו, שכל שהיה לו רצון ותשוקה ותאווה לאותו הדבר ביותר, כן תגדל ריבוי העונג ביותר, שימולא רצונו ותאוותו, כשהוא משיג הדבר הטוב ההוא, הטוב ההוא. עד כאן לקטע הזה. אז רק למי שלא היה בשיעור הקודם, מי שלא היה בשיעור הקודם, דיברנו שיש שני סוגי בחירה. עונג וצער. זה כל הבחירה שהבן אדם עושה בדרך כלל. שבוע טוב לכולם ואשר עם ישראל. אדם עושה בחירה בין עונג לבין צער. ואמרנו שהוא עושה את הבחירה בעונג של הנשמה האלוקית. אז עונג של הנשמה האלוקית זה צער של הנפש הבהמית. עונג של הנפש הבהמית זה צער אצל הנשמה האלוקית, וצער בנשמה האלוקית זה עונג בנשמה הבהמית. ומה העבודה? העבודה היא לכפות את הנפש הבהמית עד שזה יגיע לו גם כן, עד שיגיע לו גם כן תענוג. זאת אומרת, עד שהנשמה תעבוד על הנפש הבהמית כל כך חזק, עד שהנפש הבהמית יהיה לה תענוג לעשות מצוות, וזה חתיכת עבודה. הנפש הבהמית יהיה לה תענוג ממצוות יותר מהתענוג שיש לה מסטייקים, מטיולים, מכל תאוות העולם הזה שיכול להיות. כל התענוגות שיכול להיות לו בעולם הזה, אז יהיה לו תענוג ממצווה יותר מזה. זה העבודה של נפש האלוקית על הנפש הבהמית. עכשיו, אמרנו שיש בזה הרבה דרגות. ופה, היות ומדובר פה על עונג של הנשמה האלוקית, הקטע הזה, אתם יכולים לקחת אותו, להלביש אותו על הנשמה האלוקית, לקחת אותו, להלביש אותו על הנפש הבהמית. זה אותו דבר, הכפוך. זה אותו דבר בדיוק, רק הפוך. בתוצאה. היות ומדובר פה על עונג של הנשמה האלוקית, אז ממילא עונג זה פנימיות הכתר, ומה יש בפנימיות הכתר? יש שם חדווה. שבוע טוב וברוכים הבאים. מה זה חדווה? מי זוכר מויספו ענבים בהשם שמחה? מה זה שמחה? מה זה חדווה? יפה, כל הכבוד. אז החדווה זה השורש של השמחה, זה מקום גבוה מאוד מאוד. זאת אומרת, מי שהגיע לדרגה כזאת, שהוא מילא את התאווה שלו באלוקות, בוא נתן דוגמה לזה. מי למשל מילא את התאווה שלו באלוקות? מי היה לו תאווה ומה היה מילוי הרצון שלו? מי אמר, מתי יבוא לידי והקיימנה? מה היה התאווה שלו? מה היה התאווה שלו? יפה, רבי עקיבא. רבי עקיבא אמר, מתי יבוא לידי וקיימנה? מה זה מתי יבוא לידי וקיימנה? מתי אני אגיע לדרגה שיהרגו אותי על קידוש השם? וכשהוא הגיע לזה, איזה תענוג היה לו. הרי איך הוא מת, רבי עקיבא? סרקו את גופו במסריקות ברזל. הורידו ממנו חתיכות חתיכות. רבי עקיבא חתכו ממנו חתיכות חתיכות, מסריקות ברזל. הוא הגיע לשיא התענוג. הוא הגיע לשיא התענוג רבי עקיבא. אז מה שכתוב פה, שזאת אומרת שאם הוא הגיע לשיא התענוג, אז לאן הוא הגיע? לשמחה או לחדווה? הוא הגיע לחדווה, ולמי שיצטרף עכשיו, חדווה זה השורש
חדווה זה השורש של השמחה. עכשיו, מה היה השמחה שלו? שהורגים אותו. זה היה השמחה שלו, הורגים אותו. מתי יבוא לידי והקיימנה למסור נפש על הקידוש השם? עכשיו, מי שזוכר במאמר שלמדנו של ויספו ענבים בהשם שמחה, השמחה זה לצדיקים, ויספו ענבים בהשם שמחה, זה הצדיקים. אבל מי מוסיף חדווה? מי מוסיף חדווה בהשם? הבעלי תשובה, כל הכבוד, ורבי עקיבא, מה הוא צדיק או בעל תשובה? הוא בעל תשובה שנהיה צדיק. רבי עקיבא היה בעל תשובה. ובזכות מי הוא נהיה בעל תשובה? בזכות מי הוא נהיה בעל תשובה? בזכות רחל, כי בלי רחל הוא לא היה מגיע לזה, הוא היה עם הארץ, הוא היה רועה צאן, לא ידע א' ב', הוא לא ידע. אבל מה רחל ראתה, מה היה לה לרחל? מה היה לה לרחל? מה היה לה? היה לה בינה יתרה, היא ראתה מה יצא ממנו, מהעם הארץ הזה שרועה צאן, מנגן בחליל הכבשים. היא ראתה מה יצא ממנו. היא הרי הייתה הבת של העשיר הכי גדול בעולם, בדור ההוא. היא ראתה מה יצא ממנו. אז מה זה אומר? יפה, יפה, כל הכבוד. אז מה זה אומר? זה אומר מה זה אומר? זה אומר שגם את יכולה להיות רחל אשת רבי עקיבא. יכולה להפוך את הבעל שלך לרבי עקיבא. זה הרבה עבודה. בסדר, שווה אבל, הרבה עבודה שווה שהבעל שלך יהיה רבי עקיבא. אז עכשיו ככה, כתוב פה כל חלקי מדרגות העונג בחדווה, אז חדווה זה שורש השמחה, כי זה עונג, עונג זה בפנימיות הכתר. מתי יש לו את הדבר הזה? מתי שימולא רצונו וחפצו. מתי שמתמלא רצונו, מה רבי עקיבא רצה? הוא רצה להרג על קידוש השם, אז הגיע לו הרצון הזה לפועל. הגיע לו הרצון לפועל, אז הוא יכל להיות בחדווה. אינו רק לפי ערך התשוקה והתאווה, אז יוצא שזה לא רק. שבוע טוב ומבורך לכולם, ערב טוב. אינו רק לפי ערך התשוקה והתאווה שהיה לו באותו דבר שרצה וחשק בו. אז יוצא שזה למעלה מערך התשוקה והתאווה. שכל שהיה לו לאותו הדבר שרצה וחשק בו, שכל שהיה לו רצון, תשוקה ותאווה לאותו הדבר ביותר, כן תגדל ריבוי העונג ביותר. אז כמה שהוא יותר רצה בכל חייו להרג על קידוש השם, וכשהגיע לידו להרג על קידוש השם, אז היה לו מזה עונג וחדווה. כשאם עולה רצונו ותאוותו, כשמשיג הדבר הטוב ההוא, אייל בן אורטל, רפואה שלמה. כשמולה רצונו ותאותו, כשמשיג הדבר הטוב ההוא, מה שאין כן, אם לא היה חושק הוא מתאבק כל כך, אז אם מישהו לא כל כך רוצה משהו והוא מקבל אותו, אז יש לו שמחה, אבל לא באותה מידה שאם הוא היה לא תשוקה ותאווה לאותו דבר, וכל מה שדיברנו פה, דיברנו שזה בנשמה האלוקית, זה בקדושה. עכשיו, כל מה שכתוב פה זה הולך גם על הנפש הבהמית. אבל אז העונג והשמחה שלו שיש לו, זה יכול להיות אפילו עבירה. זאת אומרת, יש לו תענוג מהעבירה.
כל מה שדיברנו פה זה בקדושה, אבל זה כמו שזה הולך על הנשמה האלוקית, זה הולך גם על הנפש הבהמית. כל מה שכתוב פה הולך גם על הנפש הבהמית. מה שאין כן, אם לא היה חושק ומתאבק כל כך לדבר הטוב ההוא, הרי ודאי מוכח שאין מילוי רצון שיתמלא אחר כך בהישג לו הדבר אינו עונג גדול כל כך. מתי יש לך עונג גדול? כשאתה משיג את מילוי הרצון. כמובן בעבודת השם זה צריך להיות מילוי הרצון רק לטובה. שבוע טוב ומבורך, לכולם. רק מעט מזער לפי ערך הרצון, והחשק שהיה לו בדבר כולה. ומובן מכל זה ודאי די החשק והתשוקה מרחוק לדבר ובחינת ההכנה לעונג הגלוי, שמתבלה רצונו. אז מה זה הרצון? רצון זה כתר, אין דבר העומד בפני הרצון, זה בדיוק מה שכתוב פה. אז יוצא שהחשק והתשוקה, הרצון לדבר שהוא משתוקק אליו, הוא בחינת הכנה לעונג הגלוי כשמתמלא רצונו אחר כך. בהשיגו הדבר שפט בו עם רב או מעט, ולא ישיג ולא יגרע, אפילו כקוצו של יוד. עכשיו, כבוד ושעת אדמור האמצעי קודש הקודשים, חוזר איתנו ליין האדום. שבוע טוב ומבורך וברוכים הבאים כולם. והדוגמה לזה יובן בבחינת יין אדום הנעל בעבודת השם, בבחינת המרירות דקדושה שמצד הרחוק מאלוקות לבד. הרי יש עבודה של מרירות שזה תשובת התא, ויש שמחה, שזה תשובה אלה. אז בדורות עברו עיקר העבודה הייתה על מרירות, רק אחרי זה מגיעים לתשובת התא, ואחרי זה מגיעים לתשובה אלה של שמחה. הרבי אומר שבדורנו זה רק מעט מרירות והרבה תשובה בשמחה. אז מה עם המרירות? זה כבר עברנו על ידי השואה. הרבי אומר את זה בצורה הכי מפורשת, שהאיסורים מזכחים, מבררים ומעלים. הרי זה בבחינת תשוקה מרחוק. שבוע טוב לכולם. הרי זה בבחינת תשוקה מרחוק, כאדם שמתאבל לדבר, לדבר מה, כמו צמא לך נפשי. אז זה באלוקות, שהנפש שלנו צמאה לגילוי של הקדוש ברוך הוא, שמצטער על היעדר האור, כי טוב להחיותו כולה. ודאי שאנחנו מצטערים, מה זה? מי רוצה לשבת בחושך? השם אור לי, אנחנו כולנו רוצים את האור של השם יתברך. אז המרירות היא על הריחוק, ובטח שמי שעשה עבירות, אז עוד יותר הוא בריחוק. כן, אמרנו רפואה שלמה ליד. תרת השם הוא כבר בריא. וברגע שאדם עושה עבירה, אז הוא עושה את ההסתר מהאור. והדוגמה לזה, אתם ראיתם אותה כבר המון המון פעמים, אבל מי שחדש אצלנו בשיעור, אז ניתן אותה עוד פעם. יש חדר? יש אור בחדר? חבר'ה, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. כשאדם עושה עבירה, הוא עושה את ההסתר על האור של האלוקות. צמה לך נפשי, למה? כי התרחקתי ממך. אז נעשה תשובה, ואז חוזרים חזרה.
אם כן, ודאי מובן כל שיגביר ויגדיל גודל התשוקה ותאוות נפשו להידבק באלוקים חיים. אז כמה שאנחנו יותר נרצה להידבק בקדוש ברוך הוא, ככה נעשה סור מרע ועשה טוב יותר. כי זה כמו בן שאוהב את האבא והאמא שלו, אז איך הוא מראה להם שהוא אוהב אותם? על ידי זה שהוא עושה את הרצון שלהם. עוד לפני שהם אומרים, הוא עושה את הרצון שלהם. הנה דוגמה, היום השתבר שמו, היו לי פה ילדים ונכדים, אז בסוף, לפני שהם הלכו, אחת הבנות שתהיה בריאה, נכנסה לי לחדר, ונקטה לי אותו בלי שביקשתי. אז עושה לך תענוג? עושה לך תענוג? והתינוקת מחייכת לך, אז אתה כל הזמן שמח, אתה רואה את ה... ככה אתה נכנס לאיזה מקום, כולם פרצוף תשעה באב. התינוקת צוחקת לך. בפרט שאתה חוטף לה את המשחק, ואז מחזיר לה. ושוב חוטף לה, מתחילה להתגלגל מצחוק. אז אתה גם כן מתגלגל מצחוק. ממי? מהקטנטנים האלה, השתבר שמו. דרך אגב, עכשיו כבר גם לכם. שתזכו לחטוף את המשחקים של הנכדים. עכשיו, מה שמפליא אותי, זה שמו לנו שעון קיץ, ועייפים כמו חורף, מה זה? לא תיאמו בין השעון לעייפות. כן, הערב זה ההילולה של רבי אלימלך מליזינסק. אולי אני אדבר ממנו עוד מעט, בלי נדר, כי מחר כנראה שלא יהיה שיעור, מחר אני אהיה בנסיעה. מחר אני לא אהיה פה. רגע, סליחה, רק רגע. הלו? שבוע טוב, זה מוישה אסטרי. שבוע טוב ומברך. הייתי אצל רוטר בתפילה במוצאי שבת. כן. וסיכמנו שממשיכים בתשע בבוקר, ורציתי לשאול אותך אם אתה תוכל לבוא מחר. אני מקווה שאני אצליח, לא בטוח. מאוד אשתדל, בלי נדר. ואם תרצה... עושים מניין שם ברבע לשבע במינכה. זה אני לא יהיה בכפר, מחר אני נוסע מחוץ לכפר. אוקיי, נסיעה טובה, אבל אני אומר שתדע. בסדר. ואם תוכל לעזור לנו, אני מאוד מודה לך, ואם לא, גם. בסדר, בעזרת השם. אוקיי. יש סיכוי חצי חצי או מה? אני לא יכול... מינכה מאיריב אני לא יהיה בכפר, זה בטוח, בבוקר. לא, שחרית. שחרית אני אשתדל בלי נדר, נראה איך יצא. אוקיי. בתשע, בסדר? כן. תבוא לפני זה. תודה רבה לך. כל טוב. נכון, נכון. הוא ארגנטינאי, נכון. זה האבא... שנייה. יפה. נו, אז עד כדי כך אתם מזהים אפילו ארגנטינאי, יש כזה הפרש בין, אם מישהו אחר מדרום אמריקה, אין לו את אותו מפתח? זה כנראה מהאסדו. טוב. אז ככה. הוא יותר מבוגר ממך, הצעיר הזה. הצעיר הזה יותר מבוגר ממך. טוב.
עכשיו, מה קורה פה? קורה פה תהליך שאתה מגביר את האור, קורה פה תהליך שאתה מגביר את האור, ואז מה האור עושה לך? זה כמו גלגל, זה כמו שענווה מביאה שמחה ושמחה מביאה ענווה. אז מה זה עושה לך? זה עושה לך שאתה מגביר את האור, ואז האור עושה לך תאווה להידבק באלוקים חיים, שזה אור, ואז... אבל מה קורה לגלגל? אתה מתחיל מגלגל קטן וספירלה. אתה הולך וגדל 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 וגדל. הבנו? עכשיו, עוד דבר קורה פה, עוד תהליך קורה פה. איזה עוד תהליך קורה פה? שכל פעם יש לך גילוי אור יותר גדול. גילוי אור יותר גדול. אז מה עוד יקרה? מה עוד יקרה? איזה עוד משהו יקרה שיגדל? יפה, כל הכבוד. יגדל לך העונג, יפה. כן, לפי ערך ממש. ירבה ויגדל אור עונג האלוקי בנפשו. שימולך חפצו, לחזות בנועם השם ולהתענג על השם בקירוב, בכלי מוחו וליבו. אז איפה זה יקרה התהליך הזה? זה יקרה לנו במוח, וזה יקרה לנו בלב. מוח, איזה ספירות זה? ונכון, כל הכבוד, מוח זה חבד, ולב, איזה ספירות זה? חגת. נאי זה כבר הכבד. אבל יפה, כל הכבוד. אז זה יקרה, התענוג הזה יקרה לנו בשני מקומות, גם במוח וגם בלב. אז אם ככה, אנחנו יכולים לעשות נוסחה. אנחנו יכולים לעשות נוסחה. שלהידבק באלוקים חיים שווה ירבה ויגדל אור עונג האלוקי בנפשו. אז מה יצא פה? יצא פה שזה תלוי בנו, הדבר הזה. יוצא פה שזה תלוי בנו. כמה שאנחנו יותר מתקרבים לקדוש ברוך הוא על ידי תורה ומצוות, כמה שיש לנו תאווה לעשות תורה ומצוות, איזה בימות אחרי שיבוא המשיח, הרי לא יצר הרע יותר. אז למה יהיה לנו תאווה? למה יהיה, אחרי שיבוא משיח, אין יצר הרע, נגמר, מת, גמרנו, השתבר שמו. מה, יפה. יהיה לנו תאווה למצוות. אם אתה עשית מצווה היום, תפילין, ומאוד כיוונת והכל, אז אתה תעשה את התפילין האלה עם תאווה, אבל איזה תאווה אלוקית, מה שכתוב פה, תאוות נפשו. תאוות נפשו להידבק באלוקים חיים, זה בדיוק מה שכתוב פה. אז עכשיו כל החוכמה היא לא לחכות עד שיבוא משיח. כל החוכמה היא כבר עכשיו, שמה תהיה תאוות נפשך? להידבק באלוקים חיים. איך? על ידי שתגדיל את, על ידי שתגדיל ותרבה את העונג, את אור העונג האלוקי, ואז יהיה לך עונג מזה. פה מדובר על תאווה בנשמה, לא תאווה בנפש האלוקית. ודאי להוריד את התאוות של הנפש האלוקית, התאוות של הנפש האלוקית, של הנפש הבהמית, או תאוות של הנפש הבהמית מפריעות. לא רק מפריעות, מרחקות גם כן. פה זה בקירוב. תאוות של הנפש האלוקית זה גורמות לקירוב. התאוות של הנפש הבהמית גורמות לריחוק. עכשיו, זה היה יין האדום, זאת אומרת עבודת המרירות על הריחוק. זה היין האדום.
עכשיו עוברים ליין אחר. שזה יין המשמח, יין המשמח אלוקים ואדם. איזה יין זה? יין הלבן. אז יין האדום זה גבורה, זה המרירות, ויין הלבן, לבן זה חסד. כן, דם, כי הדם הוא הנפש, נכון. אז עכשיו, אדמו"ר האמצעי קודש הקודשים עובר להסביר לנו על יין המשמח, די יין לבן הנעל. וכמובן, ממשל הנעל ונמצא שבחינת יין האדום זה בחינות גבורות דקדושה, כמו שאמרנו, הנעל הוא בחינת כלי הכנה להכין ערך המדרגה די יין הלבן במילוי רצונו וחפצו להשם, עם רב או מעט ממש. לפי ערך ולא יסיב ולא יגרע אפילו כקוצו של להיות חולה ודל. אז מה הולך פה? הולך פה דבר נפלא מאוד. זה הרי גבורה וחסד. אז אם נשווה את זה לבריאת העולם, ויומר אלוקים יאיור, עשרה ויומר אלוקים, תשעה ויומר אלוקים ועוד בראשית, אז הויומר אלוקים, אלוקים, זה בגימטריה הטבע, זה הכלי לשם הוויה. אלוקים זה שם הגבורה, פועה שלמה לכל החיילים, כולם. מה קרה אתמול? לא שמעתי. פתחתי חדשות ולא ראיתי. מה קרה לחיילים? השם ירחם, השם ירחם. אוי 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 אוי. מעניין, פתחתי קודם חדשות ולא ראיתי את זה. טוב, שם יעזור. עכשיו, היות ושם אלוקים הוא הנרתק לשם הוויה, כמו שכתוב בתניא קדישא, יש פה את השמות. בוא נגיד את השמות. רפואה שלמה לכל חיילי ישראל הפצועים ובכללם. עומר בן מיכל, ריף בן אתי, אריה איתם בן ראיה, עמית יוסף בן דבירה, מיכאל בן נומי, שרה רבית בן נוגה, אביעד בן ליאת, אוהד בן עיניו, אורי בן ליאורה, עמית בן שנאב, עומרי בן איילת. עכשיו, כמו ששם אלוקים הוא הנרתק לשם הוויה, כך כתוב בתניא, אז בדיוק פה בעבודה של המרירות והשמחה זה בדיוק אותו דבר. שהיין האדום הוא הנרתק, הוא הכלי, הוא ההכנה להכין את ערך המדרגה ליין הלבן. אז יין אדום זה שם אלוקים, ויין לבן זה שם הוויה. אז היין האדום, שזה המרירות על הריחוק שלנו בעבודת השם, אז זה הכלי ליין הלבן, יין המשמח. ואז אנחנו מכינים את הכלי לעבודת השם. אמן, אמן. בשמחם. ודי למבין, ולפי זה צריך אדם להקדים בנפשו בחינת יין אדום, בחינת מרירות, דקדושה אלוקית הנעל, שנקרא יין המשקר, זאת אומרת עבודת המרירות, בוודאי צריך לסמוך על המרירות, לא עצבות, מרירות, ההבדל בין עצבות למרירות, עצבות זה בלב ומרירות זה במוח, המרירות היא על הריחוק, מהקדוש ברוך הוא. לא להיות בעצבות. אז צריך להקדים בנפשו יין אדום, בבחינת מרירות דקדושה אלוקית הנעל, שנקרא יין המשקר,
קודם ליין המשמח, שזה הכלי, כמו, איפה רואים את זה בקדושה מרירות כזאת? איזה תפילה ביום, אנחנו לא כל כך עושים את זה, אבל בתניה כתוב לעשות את זה לפחות פעם בשבוע, ביום חמישי בערב. איזה תפילה זה של מרירות. איזה תפילה יפה, תיקון חצות. תיקון חצות זה צריך להיות במרירות, ואחרי זה לצאת מזה זה יין האדום, ולצאת מזה זה יין המשקר. אחרי זה לצאת מזה לשמחה. שהיין האדום זה הכלי ליין הלבן. וצריך אדם להקדים בנפשו בחינת יין אדום, בחינת מרירות דקדושה. האלוקית הנעל שנקרא יין המשקר קודם ליין המשמח, די יין לבן הנעל. לפי שריבוי יין הלבן, תלוי בריבוי יין המשקר. זאת אומרת, צריכים להספיק, צריכים לבנות מספיק כלים. צריך לבנות מספיק כלים בשביל יין הלבן. והכלים זה היין האדום. בתחילה ולא יקדים במדרגת יין הלבן קודם ליין האדום, והסדר הוא חייב להישמר. קודם יין אדום, מרירות, ורק אחר כך, מרירות זה במוח, רק אחר כך יין הלבן שזה שמחה. איך ישמח ויתענג על השם בלתי תשוקה מרחוק קודם. זאת אומרת, קודם צריכים, לפני שאתה שמח ומתענג על השם, אתה צריך לראות את המרחק שלך מהקדוש ברוך הוא, ואז שיהיה לך תשוקה צמה לך נפשי, ורק אחר כך יהיה את העניין של ישמח ויתענג. ואם נדמה לו שמתענג ושמח גם בלי קדימות מרירות, אם הוא שמח, חושב שהוא מתענג ושמח בעבודה של השם בלי קדימות מרירות האלוקית, ודאי הוא מטה את עצמו ועושה שקר גמור בנפשו ודל. טוב, עד כאן להיום, גמרנו את הספר, את ה, לא את הספר, את הפרק. בלי נדר, מחר כנראה לא יהיה שיעור, כי אני בנסיעה. עכשיו אנחנו נעבור לרבי אלימלך מליזינסק. אז פה ניתן סטופ. רק רגע. רגע.